שנבחנו ועמדו בהצלחה במבחני דירשו על עיקרי יסודי ההלכה. דירשו אלפי אברכים ובני הישיבות. נבחני דירשו בדף היומי וכל תוכניות דירשו הנמצאים כאן ועוד אלפים רבים שאינם כאן עמנו אבל משתתפים עמנו בשמחתם שמחתנו. קהל קדוש ונכבד, שמחה עצומה היא לעמוד באירוע גדול, נכבד ומרומם זה של חגיגת סיום הש"ס, מחזור 12 שנחגג בימים אלו ברוב הלל ושמחה לכל קהילי ישראל ברחבי תבל. השמחה עולה על גדותיה וממלא את כל חדרי לב של כל מי שעומד עמנו כאן, של כל מי שמשתתף איתנו היום באירוע נשגב של כינוס אוילום התוירו. יתרה כל הבל המולים ולקבור בלב שלנו אחת מצלב הרצון אמיתי לתרה הקדושה. וזה הפתרון לפלא הגדול שזכה ימין דיר שמגזר שפע סייעתא דשמיא
Oh!
כלום. שנבחנו ועמדו בהצלחה במבחני דירשו על עיקרי יסודי ההלכה. דירשו אלפי אברכים ובני הישיבות. נבחני דירשו בדף היומי ובכל תוכניות דירשו הנמצאים כאן, ועוד אלפים רבים שאינם כאן עמנו, אבל משתתפים עמנו בשמחתם שמחתנו. קהל קדוש ונכבד, שמחה עצומה היא לעמוד באירוע גדול, נכבד ומרומם זה של חגיגת סיום הש"ס, מחזור 12 שנחגג בימים אלו ברוב הלל ושמחה לכל קהילי ישראל ברחבי תבל. השמחה עולה על גדותיה וממלא את כל חדרי לב של כל מי שעומד עמנו כאן, של כל מי שמשתתף איתנו היום באירוע הנשגב של כינוס אוילום התוירה. יתרה כל הבל המולים ולקבור בלב שלנו אחת מצלב הרצון אמיתי לתרה הקדושה, וזה הפתרון לפלא הגדול שזכה ימין דירש לגזי השפע סייעת הדשניה ולגזי השפע של דעס וחוק ממעיץ השם בדעס ומכתיב נועים להסתיר במלאך הדירה הזו של ריבה הכל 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 בעלות מדים עצומים כאלה, כי כשיש רצון אמיתי לריבה כבר השם בעולם אז הקדוש ברוך הוא נותן בזה השפע רב, וכגרש ברוך הוא נותן חוכמה בלב, אז יש מצב של ייקח מצרויס ורצלים פה מצב Yeah, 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 y
וצנוע, אבל הוא אותו מדיבים והתקרב ואחר כך בכזה פרנם של כובד התאירה שהוא זכה עונג לי עכשיו אני יודע הגיע הזמנו של רב דוד לומר וזה עונג וכבוד אישי בשבילי להזמין אותו רב דוד עלי חוסו נטויות תודה